מההתחלה. אני עובר לי בצ'קין. איפה אתה? תגיד. הוא עובר לו בצ'קין. אני עובר בצ'קין. הולך לשדה התעופה. הולך לדיוטי פרי. קונה שוקולדים, סיגריות, ליקרים קצת. איזה שוקולדים אפשר לשאול? לא משנה. בקיצור, פתאום מזירמן אומר לי שקוראים לי בזה. מיסטר זן. הייתי בשירותים ושמעתי את זה. You have lost the black box. לא להפריע לו, לא להפריע לו. מי שמפריע לא מספר. זירמן קורא לי, אומרים לי שהשארתי משהו בצ'קין. אני אומר לו לא יכול להיות, לא השארתי כלום. ואז הוא שוב אומר לי, קוראים לך. אז אני הולך, אני אומר לבותי במזוודות שאני צריך לצאת רגע, פתאום אני רואה איזה 5 שומרים עם נשק, נשבע לך ימם. יוצאים, באים אליי בואו. הם התעללו בך? הם הביאו לך סמים? אתה רצחת את ילדיי! אתה רצחת את ילדיי! אוקיי, מה שואלים אותי, הדבר... רגע, אבל אתה מדבר ברצינות עכשיו. נשבע לך כל מיני. נו, שנייה, הוא בסוף. הוא בסוף. הרב, באמצע הסיפור, הרב, באמצע הסיפור. את האמת, היה לך חוזה כפול, נכון? אוקיי. מה אתה אומר על השמות שלך? השמות הזאת שלך? אמרתי, רגע. שתוק כבר. איתן, מה היית עושה אם לא היית עובר את המסע לפולין? אמרתי כן, המזוודה הזאת של... די, כמובן שלא התחלתי לספר שהמזוודה הזאת שלך בכלל. אמרתי כן, היא שלי. לא התחלתי להכניס אותך לפה. אמרתי כן, שלי, שכחתי אותה. ואז הוא לקח לי את הדרכון, התחיל להתקשר לכל הממונים עליו. כמובן שאני לא רוצה לדבר, אתה רוצה לדבר עם הסופרוויזר שלי. רגע, כאן זה החלק שלי, קיבלתי הודעה בביפר. סנט נכתב. לקחתי איתי את הרב דפן. ואז הוא התקשר לממונים עליו, לקח לי את הדרכון, וזה אמר לי, פעם הבאה שזה קורה, אתה מקבל קנס. טוב, וזהו, נגמר סיפור. זהו, והכנסתי חזרה לזה. מה, לא נעצרת, לא. לא, זה נעצר. מי המציא את המילה? לא עשו עליך איזה בדיקה פולשנית. אז לי עשו יותר ממך, מה? אתה לא פושע בכלל. הכניסו לי ידיים למכנסיים כמעט. שבא? כן, הבא, התחיל ככה. הגשת שחור.